היי חברים, ניסיתי לעלות ללייב האינטרנט פשוט פתאום הופסק ולא הצלחתי לחזור חזרה, אז אני רוצה לצלם את עיקרי הדברים שהתחלתי להגיד בשידור לייב. בעצם המטרה של הסרטון הזה לתת לכם כמה טיפים איך להתנהל בתקופה הלא פשוטה הזאת. אין מילים בעצם, תקופה לא פשוטה זה מילים אולי פשוטות מדי למה שאנחנו עוברים כרגע, אבל אין מילים שיכולים לתאר את גודל הדבר הזה שאנחנו עוברים עכשיו. אז אני חוזרת שאנחנו נמצאים בתקופה של הישרדות, ובמצב כזה אנחנו צריכים לראות איך אנחנו דואגים לעצמנו מדקה לדקה, מרגע לרגע, משנייה לשנייה. לא לעשות שום תכנונים קדימה, גם אם המוח שלנו לפעמים פתאום מתחיל לתהות מה יהיה מחר, מה יהיה, פשוט לנטרל את הכל, לחיות כרגע, כאן ועכשיו. זה פשוט לתרגל אותנו גם להיות בנוכחות, אוקיי? שאולי זה יוכל לעזור לנו אחר כך, אבל זה ממש להיות כאן, פה הרגע, מה צריך, אוקיי? אז הטיפ הראשון שנתתי, גם כבר בשידור, זה להתאים את הקצב למה שכן אפשר ויכולים לעשות עכשיו. אוקיי? כשאנחנו מתאימים את הקצב למה שקורה במציאות, ככה אנחנו יודעים גם מה לעשות ואיך לפעול ואיך להתקדם. אוקיי? אז אם אני עכשיו רעבה פעם ביום, אז אני אוכל רק פעם אחת ביום. אם אני רוצה לישון או להניח את הראש, גם אם זה 2 בצהריים, גם אם זה 4 או לא משנה מתי, כשאני עייפה אני אניח את הראש. וכנ"ל לגבי הילדים שלנו והחברים או כל מי מקיף אותנו פה מסביבנו, אוקיי? פשוט לראות, לזהות מה אני צריכה כרגע ואת זה לעשות, אוקיי? דיברתי גם על מבחינת משמעות של הזמן הזה ממקום קצת יותר עמוק וקצת יותר הסתכלות למעלה. זה כל אחד יכול לנסות לבדוק על עצמו איפה הוא לא היה שלם עם עצמו. איפה הוא לא שם לב, איפה את, אני או אתה לא שמנו לב לעצמנו במקומות שלא הקשבנו לרצונות, איפה היו סימנים שאנחנו לא בדרך הנכונה, אבל הדחקנו את זה, הזזנו את זה הצידה, כי נכנסנו כבר לאיזושהי רוטינה כזאת שרצה והולכת ומתקדמת. אז לעשות את הסטופ זה קצת קשה, אבל פה יש לנו איזושהי הזדמנות לעצירה הזאת ולעשות איזשהו בדק בית פנימי ולראות מה אני באמת רוצה מהחיים האלה, מה חשוב לי, מה הדבר שבוער בי ולעשות אותו. לראות איפה פרצתי את הגבול שלי, איפה לא תחמתי את עצמי, איפה נתתי לאחרים להיכנס יותר מדי, להשפיע עליי, אם זה במחשבות, אם זה במעשים, אם זה במילים, ולראות איך אנחנו יוצרים לעצמנו עכשיו גבול חדש, בריא ונכון למי שאנחנו היום, כאן ועכשיו. הטיפ השני שאני רוצה לתת זה לא לנסות בכוח לשנות את התדר, אוקיי? אני יכולה להעיד על עצמי שביום הראשון שזה קרה, זה גם היה אלם, זה גם היה אי ודאות, זה גם היה פחד, זה גם היה לחץ. היה הכל ביחד וניסיתי להחזיק בתוכי משהו טוב. אמרתי לא, זה לא קורה, לא, זה תכף יעבור, לא, זה בטח טעות, הכל לא, לא, לא. כשבפועל במציאות יש מלחמה, יש הזקות, אנחנו רצים למקלט. יש פחד מאוד גדול, והבנתי שאני לא יכולה להחזיק את הדבר הזה, אוקיי? אי אפשר להחזיק דבר כזה. ככל שננסה להחזיק אותו, זה רק כבד ונהיה יותר כבד, ואז הגיעו עוד הודעות ועוד הודעות, כבד, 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 והבנתי שאם אני ממשיכה להחזיק את זה, אני פשוט מתמוטטת. אז מה שעשיתי, פשוט שחררתי, זה פשוט דמיינתי כזה שאני מורידה ידיים ואני נושמת לתוך המצב הזה, ואני עוברת, אמרתי לעצמי, אני עוברת מה שצריך לעבור. קשה לי להכיל את זה, אני נושמת. קשה לי לשמוח, אני לא שמחה. אז פשוט יש לנו הרבה טכניקות וכלים שאנחנו לומדים כל הזמן במצב כזה של הישרדות. אולי יש פה הרבה שיחלקו עליי, אבל אני אומרת את זה מתוך ניסיון. במצב כזה של הישרדות זה פחות עובד. הדבר הנכון הוא לזהות מה אני מרגישה ולהישאר איתו ולא לפחד ממנו, אוקיי? לא לפחד, זה מה שאני מרגישה ועם זה אני הולכת. זה עוד דבר גם לא לשדר עסקים כרגיל, לא לילדים שלנו, לא להורים שלנו, לא לחברים שלנו שאולי עוברים משהו קצת יותר קשה. פשוט להיות איתם במה שעובר עליכם, אוקיי? אנחנו לא יכולים להכחיש, אנחנו לא יכולים
לשדר משהו אחד כשבפנים אנחנו מרגישים משהו אחר, זה מבלבל, זה לא אותנטי וזה לא נכון, והצד השני מרגיש את זה. אז אני יכולה להגיד לכם שאני ליד הבנות שלי, אני בוכה, אני מקללת, אני כואבת, אני עייפה, אני שמה ראש ואני יושנת. לא בא לי לעשות, אני אומרת לא בא לי, הן מבקשות ממני משהו, לא בא לי, לכי תקחי. זה פשוט להיות בשיא האותנטיות, זה המקום, זה עכשיו, כאילו אם לא עכשיו במצב כזה, אז מתי? וזה לתרגל את זה על הכי כואב לצערנו שיש. אוקיי, הטיפ הבא שממש חשוב היה לי לתת לכם זה איך לעבוד עם כל מה שעובר עלינו, אוקיי? אנחנו לא, פחד שהוא מגיע, אפשר לנסות לסלק אותו. אם זה יעבוד, אולי לחצי יום, אולי לא יודעת לכמה זמן, אוקיי? לי זה יכול לעבוד אולי לשעה. אבל הדבר הנכון יותר לעשות זה לזהות בתוכי את הפחד, אבל לא לתת לו להניע אותי ממה שאני עושה. זאת אומרת, החלטתי שאני עושה כלים עכשיו, והגיעה איזו ידיעה לא טובה, אני מתמלאת בפחד, אני ממשיכה לעשות כלים. אוקיי? אני אומרת לה, אני נושמת לתוך זה, ואני אומרת, הם לא ינצחו אותנו, אוקיי? זה המטרה שלהם, להפחיד אותנו? לא, הם לא ינצחו, אני אסיים לעשות את הכלים. מה זה יסיים לעשות את הכלים? אני אעשה אותם אפילו יותר לאט, ואני אקרצף עוד קצת את הכוס, וגם את הכיור בסוף אני לא אשאיר פירורים. אני נותנת את הדוגמה הזאת של הכלים, כי מי שמכיר אותי יודע שאני לא אוהבת לשטוף כלים, אבל זה משהו שצריך לעשות, אוקיי? ודווקא בתקופה הזו אני בוחרת דווקא עם כל מה שאני עוברת גם להתמודד עם דברים שאני פחות אוהבת. ומה שזה עושה זה מחזק אותי מבפנים. אז גם אם מופיע לחץ וגם אם מופיע חוסר אונים והמון חוסר ודאות, לא לבוא לילדים שלנו או לעצמנו ולהגיד אוקיי, יהיה בסדר. להגיד להם נתמודד עם זה ביחד. עם מה שמגיע אנחנו מתמודדים ביחד, אוקיי? אנחנו לא לבד. אוקיי? מאוד מאוד חשוב. דבר נוסף שמאוד מאוד יכול לעזור בימים כאלה, ויכול לתת עוד איזשהו פתח להבין ולעזור לעצמי, זה לראות מה כואב לי היום יותר, כי הקהילה שלי זה אנשים שסובלים מכאבים, אוקיי? וגם אני מתמודדת עם כאבים כאלה ואחרים. יש כאב, אני אתן דוגמה על עצמי ואני אנסה ככה שתבינו למה אני מתכוונת. יש כאב שכרגע במצב הזה הוא דומיננטי יותר מכאב אחר, אוקיי? ואני יכולה להגיד שאני מתמודדת עם מערכת העיכול, יש לי כבר מתחילת מההזעקה הראשונה, יש לי ממש כאבים פה במערכת העיכול, אוקיי? זה משהו שאני די מתמודדת איתו בתקופה האחרונה, ועכשיו זה בא כאילו ממש חזק. אז בהתחלה קצת ניבלתי, אוקיי? בוא נודה על האמת, ניבלתי, ואחר כך אמרתי, אוקיי, בוא נראה מה זה רוצה להגיד לי, כאילו למה עכשיו זה כואב לי יותר מהשכמות או מהכתפיים או מהרגליים, אוקיי? והרי אנחנו יודעים שכל כאב בגוף הוא בא לספר לנו משהו על עצמנו, אוקיי? אז מערכת עיכול זה איך אני מעכלת דברים, איך אני מעכלת רגשות, אוקיי? אז עכשיו פתאום עם ההזעקות שהגיעו, זה פתאום צריך להקל את מה שקורה בעוצמות מאוד מאוד גבוהות, אז מן הסתם כמובן שהכאב שלי פתאום עכשיו מאוד מאוד גדל והתפרץ, אוקיי? עכשיו זה שזה היה עוד לפני זה אחורנית, במינון קצת יותר חלש, זה אומר שעדיין הרי הייתה לי איזושהי בעיה בלהתמודד ולהקל רגשות. את כל סוגי הרגשות, אם זה כעס, אם זה התרגשות, אם זה אהבה, אם זה שמחה, אוקיי? אני יודעת שזה משהו שהרי מי שמכיר אותי יודע, אני מדברת המון על רגשות, וזה כמובן חלק מהתפקיד שלי, מה שאני עושה בחיים, וזה בהתחלה גם קצת אפילו הפתיע אותי, ואמרתי, מה? יש לי בעיה בלהקל רגשות, מה פתאום? אבל כן, עכשיו אני מבינה שאם משהו פה ממש כואב, אז זה בא להראות לי איפה עוד אני צריכה לעשות עבודה על עצמי. אז אני מזמינה כל אחד ואחת מכם לראות מה המקום הדומיננטי שיותר כואב, מה יותר כואב לי עכשיו, וזה המקום שנכון לעשות עליו עבודה ביום, יומיים, 3, שבוע, שבועיים הקרובים. מוזמנים גם, אם אתם לא מצליחים לפענח על עצמכם מה זה אומר, לרשום לי, לדבר איתי ואני אעזור לכם, וביחד ננסה להבין מה הדבר שצריך כרגע להתמקד עליו בשביל שתוכלו להרגיש יותר טוב. אני חושבת שזהו לעכשיו. אני רוצה לשלוח חיבוק גדול, ענק ומנחם
לכל המשפחות שמתמודדות עם נעדרים, עם חטופים, משפחות שכולות, זה כאב שאי אפשר לנחם במילים, אז אני באמת רוצה לשלוח איזשהו חיבוק מאוד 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 גדול, מאוד, לא יודעת, מה שתרצו להכניס שם בחיבוק הזה תכניסו, ושתדעו שאנחנו פה איתכם, אנחנו כולם ביחד, אנחנו חזקים, ואנחנו ננצח. אוהבת אתכם, אל תשכחו, עם ישראל חי, לא יזיזו אותנו מכאן.